לנו לכל אחד יש תפקיד. אני הנהג של הלימוזינה, יובל עושה פה את הקפה ואת התה ומכין את הצלחות אוכל עם ה... מה שמת בפנים? באוכל? סבאיה, ג'חנון, ביצים, סלט, זיתים. יפה. סלט ביצים. והבנות, הם, התפקיד שלהם לעבור ממקום למקום ולהשאיר את הריח הטוב שלהם. הם היו בשמש, עכשיו עברו לצל. איזה כיף לנו, וזה רק ההתחלה.